מה זה עין הרע? אדם שאומר פלוני עשיר כי הוא חכם, הוא עשה לו עין הרע. אדם שאומר פלוני עשיר כי הקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא לא עשה לו עין הרע. אדם שאומר הבן שלי יפה, הוא עשה לו עין הרע. אדם שאומר הבן שלי יפה כי הקדוש ברוך הוא נתן לו יופי, הוא לא עשה לו עין הרע. אדם שאומר על עצמו אני עשיר כי אני חכם, הוא עשה לעצמו עין הרע. אדם אומר אני עשיר כי הקדוש ברוך הוא נתן לי, הוא לא עשה עין הרע לעצמו.